לאשתי היקרה, מזל טוב, בהגיעך אל גיל 60. אני מעריך אותך מאוד מאוד על השנים היפות שלנו ביחד, על הסובלנות, הרגישות שלך לילדים שלך, מאוד מאוד חשוב לי, ואין מילים בפי להודות לך על כל השנים היפות שעברנו ביחד ונעבור בהמשך. כאן אני מסתובב בעצם בפינת החמד שלך, שאת לא שוכחת אותה תמיד, לפחות פעם בשנה מחליפה את כל הצמחים כדי לראות ולהיראות ולהרגיש נוח עם כל מה שיש לך בחלקת האדמה שלך. יש לך רגישות מאוד מאוד גבוהה למשפחתך, לילדייך. את כמו לביאה, תמיד חושבת עליהן ומנסה בכל דרך אפשרית לסייע להן בכנות, ביושר. מאחל לנו, לי ולך, הרבה שנים טובות. בעלך אוהב מאוד מאוד. דלי, תברכי את סבתא. תגידי סבתא. נכון. דינה היקרה והאהובה, מזל טוב ביום הולדתך. אני מאחלת לך רק שמחות ודברים טובים, שתמשיכי להיות מלאת נתינה ותמשיכי להיות לנו לדוגמה ומופת. אוהבים אותך המון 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 המון. לסבתא דינה יקרה, מזל טוב, אושר ובריאות. רציתי לאחל לך שהשמש תחייך אלייך, שהקשת תגן עלייך, שהפרחים יפרחו למענך, שכל בוקר עם חיוך תתעוררי, שלשמוח ולצחוק לא תשכחי, שלעולם לא תפסיקי לחלום ושתמיד תשמרי על הטוב, שראשך ייגע בעננים ושתדעי רק ימים מאושרים, שתגשימי את כל חלומותייך ובהצלחה בכל מעשי ידייך. יש יום בשנה, יום חשוב, יום מיוחד, יום שמח, וזהו יום הולדתך ה-60, שבו תהני מכל משפחתך וכמובן גם מהחברים האוהבים אותך מאוד מאוד, זהבה ולאון אינס. מזל טוב דינה, אני עוד מוסיף לך 60 אביבים וחיים מאושרים. דינה אחותי הגדולה, אל תקשי שאני הקטנה, אחותך הקטנה. את גדולה ממני בחצי שעה, אמא אמרה בשעתיים, לא נתווכח. אז דינה, אני רוצה להגיד לך שגמעת לך 60 שנות חיים רבועים בעשייה, באושר, עונג ושלווה, ואני מאחלת לך שתרבי את צמאונך לחיים מהנים לאורך 60 שנים נוספות של חדווה, אהבה, אושר והמון המון בריאות. אני מאחלת לך שתמשיכי ליהנות מהילדים המקסימים שיש לך, מהנכדים, תמשיכי גם ליהנות, גם הם מקסימים, גם מבעלך שהוא מקסים, ותהני מהמשפחה המורחבת, שגם הם מקסימים, אני מעידה, אני גם כלולה ביניהם, ומכל הסובב אותך. בקיצור, שיתגשמו כל משאלות ליבך לטובה. אז המון המון נשיקות, ושיהיה לך יום הולדת שמח. לדינה האהובה, קודם כל זאת הזדמנות טובה להגיד תודה על הכל. את תמיד נמצאת שם שצריך, כל הזמן בחיוך ובנועם. פשוט זכיתי, אני יכולה להגיד שזכיתי במובן המילה.
ואני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, עוד המון שנים של אהבה וזוגיות טובה, וטיולים וכיופים, ועוד הרבה נכדים וגם נינים, והמון המון בריאות, שזה הדבר הכי חשוב. דודה יקרה, שיהיה לך הרבה מזל טוב, שתמשיכי ליהנות מהמשפחה ומהחברים ומהדברים יפים בחיים. הרבה אהבה. נוף. אני אוהבת אותך, תבואי כל פעם אלינו. כיף לנו. זה כיף לנו. ושמח לנו בלב. שמח לנו בלב שסבתא באה? כן. וואו. שמח לי בלב שסבתא באה. יופי. תבואי אלינו המון זמן. כן, את אוהבת שסבתא באה הרבה? כן. גם אני אוהבת שסבתא אומר, סבתא באים הרבה ונטבע. אני רוצה שהם יבואו כל היום. כל היום, גם המתוונתה? כן. וסבא אבנר? וגם אורית ואלי יבואו כל היום. וואו, איזה כיף לנו, זה הזמנה. וגם אסף. יבואנו כל השבוע. דינה יקרה, המון מזל טוב לרגל יום הולדתך ה-60. אני מאחל לך שנה של אושר, חוויה, שמחה, ושכל משאלותייך יתגשמו, ושירון קטן שאני מקדיש לך, כי הרי זה יום הולדת. יאללה, ביי. יום הולדת, חגיגה נחמדת, מזל טוב דינה לגיל 60, ועכשיו לחצי המשמעותי. תהני מכל רגע עם אבנר, הילדים, הנכדים ושאר המשפחה. באהבה, ריקי וגבי. מזל טוב. ביי. לדינה היקרה, מזל טוב ליום הולדתך ה-60. גיל 60 הוא גיל מדהים שנופל בדיוק באמצע החיים. את אישה מיוחדת, יוזמת ותמיד בפעולה, אשר משתבחת עם השנים, וזו עובדה. מאחלים לך שתהני מאלפי רגעים מרגשים, שהמחצית השנייה של חייך תהיה מלאה בניסים. תהיי מקסימה, תישארי מקסימה כמו שאת. אוהבים, מחבקים ומנשקים, משפחת אוסטברג. לדינה לאה יקרה, מזל טוב ליום הולדתך ה-60. את רעיה, אמא וסבתא מהסרטים. את זמינה בכל עת, מפנקת, עוזרת ומחבקת את משפחתך ואת כל הסובבים אותך. נותנת מעצמך ללא גבולות. מאחלת לך בריאות, אושר ושלווה, צחוק, שמחה, נחת והנאה. באהבה גדולה, חברתך וגיסתך ציפי. אחיה, לסבתא דינה יש יום הולדת. תגיד לסבתא, סבתא מה? מזל טוב. נכון. אני אוהב אותך. אתה רוצה שסבתא דינה תבוא? כן. לקחת אותך לגן שעשועים? כן. שיח שלי. תצלחה איתה? ממני. אותתי? לגן שעשועים? כן. אחיה, תגיד סבתא דינה. שלום, תגיד סבתא. טוב. מזל טוב. תן נשיקה לסבתא. עוד אחת. כמה נשיקות, איזה כיף לסבתא. תן לסבתא חיבוק. אבל סבתא לא כאן. תן לסבתא חיבוק. אבל סבתא לא כאן. דינה יקרה, המון מזל טוב. שיהיה לך הרבה בריאות, אושר, הצלחה ונחת. שיהיה לך טוב בכל מה שתעשי. ואני מאחל לך שכל משאלות ליבך יתגשמו, ויהיה לך הרבה כיף. לדינה גיסתנו האהובה והיקרה, מה נאחל לך ביום חגיגי זה? שתמשיכי להיות כזו מקסימה, נרתמת לכל משימה, עוזרת לאמנו האהובה, ושומרת על חידות המשפחה. תודה לך על כל הדברים היפים, העוגיות הטעימות, הסלטים והמתכונים. והכי חשוב, נאחל לך שנים רבות של בריאות, טיולים והנאה מהילדים, מהנכדים, וכמובן מבעלך האהוב אבנר.
נשיקות וחיבוקים, מאיתנו משפחת צברי האוהבים. אמא יקרה שלי, קודם כל אני אוהבת אותך, ואני מודה לקדוש ברוך הוא בכל יום על זה שזכיתי לגדול דווקא בבית הזה, עם ההורים האלה ועם האמא הזאת. אמא שהיא עמוד התווך של כל הבית והכל סובב סביבה ובזכותה. תודה שחינכת אותי בדרך הכי נכונה והכי טובה. תודה שהיית מספיק קשוחה כדי להתמודד עם העקשנות שלי, ושבעצם לימדת אותי והובלת אותי למקומות הכי טובים, ולימדת אותי להשתמש בעקשנות, לתעל אותה למקומות היותר נכונים. תודה שאת סבתא מדהימה, ותודה על כל מה שאת מעניקה מכל הלב, בשפע, בלי שום ציפייה לקבל. אנחנו אוהבים אותך כולנו ומעריכים. אני מאחלת לך שתמשיכי להיות מהנותנים תמיד ולא מהמקבלים, שתזכי תמיד לתת בשמחה ומכל הלב כמו שאת עושה, שתזכו לשפע גדול של ברכות, להיות בריאה כל החיים, לאריכות ימים ונחת, לשמחה, לאמונה, לנחת מכל יוצא חלצייך, שתזכי לראות נינים ובני נינים בבריאות איתנה ביחד עם אבא, שנזכה לעוד הרבה שמחות. ואני חושבת שאין באמת מילים שיכולים להכיר לבטא את הערכה שאנחנו אומרים להביע לכל ההשקעה האינסופית שלך בכולנו, גם כילדים, גם כגיסים, גם כנכדים. זה רק הטיפה בים. אני מאחלת לך שתמשיכי ככה. אני אוהבת אותך בשמי ובשם כל הנכדים ובעלי היקר. לדינה היקרה, שיהיו לך הרבה נכדים ונינים טובים ומשלמים כמוך, ומזל טוב ליום הולדתך, ואהבת כל משפחת אוסלר ושיקות. דינה, דודה יקרה, מאחל לך המון מזל טוב, אושר ובריאות ונחת מהילדים ומהנכדים הרבים והמתרבים. המון המון מזל טוב. דינה היקרה, חמותי היקרה, קודם כל צריך, המילת המפתח פה היא תודה. קודם כל תודה לקדוש ברוך הוא שזיכה אותי בחמה כמותך. להגיד שממלא, שחושבים על זה, ממלא גם אפילו את החסרונות של אמא שלי עליה שלום, שלא מורגשים בנוכחות שלך. את כמו שתי חמות. אז תודה רבה שזיכה אותי בחמה כמותך. ותודה רבה לך, קודם כל שזיקית אותי בקלה כמו הבת שלך. קודם כל, כי בלעדך היא לא הייתה בעולם. וילדים כאלה. ותודה על כל החסדים שאת עושה ומעניקה ללא גבולות. בשיעותך אפשר ללמוד רק מהאהבה של הנכדים, מההתלהבות שלהם ממך, מההרצה שלהם אותך. ניתן ללמוד על החומר האהבה שאת מעניקה, בלי, כמו שמירב אמרה, בלי שום רצון, או כלומר שום רצון, באמת בלי שום רצון לקבל. אומרים שאת אישה אמיתית, באמת. תודה רבה על כל העזרה שאת עוזרת לנו, את ואבנר. בזכותך נזקפים הרבה שעות לימוד תורה בשמיים, כל מה שאת באה ימי שני ובימים אחרים,
הרבה שעות, זו זכות גדולה, ב-120 לידה. ומאוד אפשר להגיד שתזכי לחיים ארוכים וטובים ובריאים. נגיד שאת בחצי הדרך, אם זה 120 שנה, זה רק חצי הדרך, אז יש הדרך ארוכה וטובה. אמן. ונסיים בברכה מהתורה שהיא קשורה לגיל שלך. כמו שברכת כהנים, לפני שהולכים גם בתפילת שחרית וגם לפני שהולכים לישון, אומרים אותה בקריאת שמע של המיטה, כי יש בה 60 אותיות. ו60 זה גימטריה סמך. סמך זה אות סגורה. כלומר זה שמירה על האדם, הוא סגור מכל הפגעים. אז גם שאת בת 60, נסיים ברכת כהנים. נתעלם מהצלצול. ונסיים ברכת כהנים. שוב. יברכך אדוני וישמרך, יאיר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך. לדינה, מזל טוב ליום הולדתך ה-60. תודה רבה שעזרת לי בכל שנות חייך ותמיד היית שם בשבילי. באהבה גדולה, אופיר. לשו"ת מהצלה. יש לנו. אז ערב טוב, משפחת מצרי היקרה והאהובה. ביקשתם ברכה לחוד, אז אני זזה. אז היא זזה. אז ככה, דינה היקרה, דודתי האהובה, אני לא אגיד מכל בשביל שאני לא אסתכסך עם שאר הדודות, אבל דודתי האהובה בהחלט. גיל 60 זה בהחלט גיל מיוחד. אני מאחל לך המון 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 מזל טוב. לא יודע מה כבר אפשר לאחל שלא יאכלו לך עד היום, אז אני אאחל לך המון בריאות, אושר, הצלחה, שתהני מהפנסיה המוקדמת שלך, ושתמשיכי לגדל את הנכדים, וגם את האחיינים של אבנר, את האחיינים שלך, את כל מי שרק אפשר. תמשיכי לעשות חיים, תקחי את אבנר לתאילנד עוד פעם, למה זה נראה כאילו חזר משם קצת מעופף, ושתדעי רק אהבה ושמחה בחיים שלך, ואנחנו שמחים ונשמח לעבור איתך עוד 60 שנה. יאללה, שיהיה הרבה הרבה מזל טוב. עכשיו. לדינה הצעירה, הטילו עלינו משימה להגיד לך ברכה פרונטלית, והאמת שזה לא קשה כי את באמת מקסימה ומתוקה, ואני מאחל לך רק בריאות, אושר, שתמשיכי תמיד להיות כזאת מתוקה וחמודה, עוזרת לכולם וקשוחה כשצריך. אוהבים אותך, מזל טוב. דינה יקרה, מזל טוב ליום הולדתך. אנו מכירים אותך כ-40 שנה ולא השתנית כלל. תמיד מלאת אנרגיות, שמחת חיים, חשיבה חיובית, תומכת ומכבדת, בקיצור בחורה מושלמת. יש לנו הכבוד להיות חברייך וללוות אותך חלק ניכר מחייך, ולהמשיך כך בשמחה רבה. מאחלים אנו לך המשך חיים מושלמים, מלאי שמחה ואתגרים חדשים. נמשיך להיות איתך לעד. מאחלים מכל הלב והנשמה עד 120. אוהבים אותך, אביבה ורומי. ודינה, עוד דבר אחד, אל תשכחי להמשיך לשגע את אבנר. אל תשכחי גם שאני אחרייך, וביחד נשגע אותו, ושיהיה לכם אחלה. בשם מזל טוב. מזל טוב דינה ליום הולדתך ה-60, שתזכי לחיים ארוכים, שתזכי עוד נכדים ואפילו נינים. מזל טוב. מה? יקרה, המון מזל טוב, בריאות, אושר, כל הטוב שיש. אני רוצה גם להגיד לך תודה על כל הדברים שעשית בשבילי לאורך השנים, ושאני אוהב
בחזרה. אפשר לכתוב פרחים כאלה שלא עשו, ואפשר ללכת על הגן ולראות שהוא סגור. שבת בבוקר יום יפה, עכשיו ששותה המון קפה, סבא קורא המון עיתון ולקנו המון בלון. אפשר ללכת לירקון ולשוט שם בסירה, או לטייל את סוף החור ולשוב בחזרה. אפשר לכתוב פרחים כאלה שלא עשו, ואפשר ללכת על הגן ולראות שהוא סגור. שעת בבוקר יום יפה, אימא ששותה המון קפה, סבא קורא המון ולקנו המון בלון. אמא יקרה, סבתא יקרה, המון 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 מזל טוב ליום הולדתך. תודה על השבתות ועל הטיולים כשהיינו ילדים קטנים וגם כשגדלנו, ותודה על כל הזמן שאת מקדישה לנכדים. אז אנחנו אוהבים אותך מאוד, אנחנו מאחלים לך בריאות ואריכות ימים, ושתהיי תמיד מאושרת, ושאנחנו ניתן לך נחת. אנחנו מקווים שאנחנו נותנים לך נחת, אנחנו אוהבים אותך המון ואנחנו מעריכים כל מה שאת עושה בשבילנו, ואולי לא תמיד אנחנו זוכרים להגיד את זה, אז זו ההזדמנות. באמת מעריכים הכל, אוהבים אותך המון, ובעיקר אוהבים את הנתינה האינסופית ואת זה שאת נותנת את זה באמת באמת מכל הלב. והרבה פעמים את עוד מציעה את העזרה עוד לפני שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים עזרה, את כבר מציעה אותה. אז זו הגדולה שלך, וזהו, אנחנו אוהבים אותך מאוד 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 מאוד. בואו נעשה. לדינה מהממת, הרבה מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה בעבודה, אוהבים משפחת סברי, אור, איתן, לינור ויואבי. נשיקה. נשיקה איתן לדינה. תגיד מזל טוב. מזל טוב. יום הולדת שמח. כל הכבוד. דודה דינה יקרה, רציתי לאחל לך המון המון מזל טוב. שתהיי תמיד מאושרת ובריאה ושמחה ומוקפת בכל מה שאת אוהבת. שתישארי כמו שאת, דודה, בת, אחות נהדרת לכולם, שתמיד מוכנה לעזור, תמיד מייעצת וכיפית ושמחה. וזהו, אנחנו אוהבים אותך, ושכל מה שמאחלת לעצמך יתגשם. נשיקות. לדינה יקרה, יום הולדת שמח, אני הכי אוהבת אותך בעולם השקט. דינה יקרה, המון מזל טוב, אני מאחלת לך הרבה אושר, שמחה, אהבה, בריאות, שלווה, נחת, כל מה שתרצי לעצמך, שתמיד תרגישי צעירה, ש60 יישאר בשבילך רק מספר. נשיקות. שיהיה לה בריאות טובות. ומה עוד? שיהיה לה ילדים טובים. ומה עוד את מברכת את סבתא? שנכדים. שיהיה לה הרבה נכדים? כן, וגם שיהיה לה נכדים עמית ונטע. ומה עוד? וגם מה אמא? מזל טוב. מה? מזל טוב. מזל טוב? לחיים ארוכים. מזל טוב! לחיים ארוכים. מזל טוב! יופי, ומה עוד? מזל טוב.
שלא יהיה לה פצעים. אמן. שלא יהיה לה דם. אמן. שיהיה ספתדין חצאית ארוכות. וואו. וגם שיהיה לה חולצות ארוכות. וואו. וגם שיהיה לה... מה? כיפה? כיפה זה לסבא אבנר, נכון? כאבא שיהיה... אביגיל, שסבתא תהיה בריא. ושסבתא לא תהיה בבית החולים. אמן, כל החיים בעזרת השם. שהיא תהיה בריאה. אמן. שיהיה לה תיק חדש. ושתהיה תמיד שמחה. שיהיה לה תמיד שמחה. כן, שמחה בלב, נכון. וגם שיהיה לה מזגן יופי. וואו. חדש. קטן, כמו שלנו. תשאיר עכשיו מזל טוב, היום. היום יום הולדת, יום הולדת לסבתא דינה. היום יום הולדת, מה אמרת, שלסבתות אין יום הולדת? לא. למי יש יום הולדת? רק לילדים. רק לילדים יש יום הולדת? כן. אז מה יש לסבתא? לסבתא יש כלום. למה? יש לה יום הולדת. את יודעת בת כמה סבתא? מה? בת מה? סבתא בת 60. מה? בת כמה? רגע. גיל 60 זה גיל מדהים. אמצע החיים. אפשר להתחיל, להעיז, לנסות דברים חדשים, להגשים חלומות ושאיפות. זה גם הזמן להסתכל לאחור, להתגאות בילדים, בנכדים, ליהנות מהתוצאות. זה גם הזמן להדק זוגיות, ליהנות ביחד בשעות הפנאי, מטיולים בארץ, בעולם, ליהנות מנופים, מתרבויות. אבנר, לבזבז כמה דולרים. דינה, אני אותך מכירה יחסית מעט שנים, אך נדמה שזה מאות שנים. את חברת אמת, אישה נדירה ומיוחדת, שתחיי את החיים עד 120, עם המון שמחה בלב, בריאות טובה, אהבה והצלחה, שניצוצות של אור יאירו את דרכך, ממני שאוהבת אותך מכל הלב, המון המון. שלום דינה, גיסתי האחת והמיוחדת, אמא, רעיה, סבתא למופת. מה עשית כבר חצי הדרך, למרות שהיום אומרים ש120 זה לא בדיוק הגיל, זה יהיה 130, 140, אבל חצי מהדרך זה אומר שעשית כברת דרך. בכברת דרך הזו הקמת משפחה למופת. את נמצאת לידינו, אנחנו נהנים מכל יום, מכל מפגש, מכל חוויה משותפת. גיסה מדהימה. אני חושב ש60 זה סוג של התחלה. למרות שמסתכלים עלינו הנוער ואומרים וואי וואי הסקנים האלה, אבל 60 זה התחלה. אחר כך בא 70 ו80, אז אני אשמור חלק מהברכות שלי לעשור הבא ולעשור שאחריו. שנזכה לחוות חוויות רבות במשותף, ושתהיי איתנו כאן תמיד. שיהיה במזל טוב.
צאי לדרך. דינה גיסתי האהובה, לכבוד יום הולדתך ה-60, הכנתי לך ניסוי. צריך לצלם את הניסוי. צריך לצלם את הניסוי שנייה. לצלם את הסוכריות. הפכתי שקית שלמה של סוכריות, והוא מצלם אותי? לא. הפכתי שקית שלמה של סוכריות, ולא מצאתי בכל השקית גיסה סוכריה כמוך. אז מה מראה הניסוי, דינה? שאנחנו, עשיתי חשבון, דינה, שאנחנו כבר יותר מהחצי חיים שלך גיסות. ואם לא מצאתי והניסוי הצליח, זה אומר שאין כמוך. אני אוהבת אותך. דינה היקרה, הרבה מזל טוב ליום הולדתך. בריאות, נחת מהילדים, מהנכדים, מהחיים בכלל. אני מאוד שמחה שהכרתי אותך ושנכנסת לחיים שלנו, ושיהיה לך הרבה מזל טוב מדוד ואילנה מרודי. לדינה, ברוך שהחיינו והגיענו לגיל הזה שבו את לא עובדת. הברכה והמן נופלים עלייך מביטוח לאומי ושאר מיני ביטוחים. מה יש להגיד על גיל 60? כבר לא זה, וכבר לא זה, וגם כבר לא זה. לכן, מה שנשאר לי לאחל לך זה הרבה בריאות ושוב בריאות. מה אני אגיד לך? טוב שאשתי צעירה. מזל טוב דינה! שתזכי לחיים ארוכים עד 120, שתצליחי בכל מה שתרצי. הסוף. דינה, המון המון מזל טוב, הרבה בריאות, אושר, הצלחה, שמחה, נחת מהילדים ונחת מהנכדים, אוהבים סוזי ואופק. טוב, אמא, אז כשבאתי למצגת, אני הסרטון ה-44. רק אומר שלפניי היו לפחות 43 אנשים שנגעת להם בלב. באיזשהו חישוב מהיר, מדובר באזור של 150 שנות אדם. הספקת לעשות דברים מדהימים, לגעת בכל כך הרבה אנשים, וזה היה מדהים לייצר את הסרטון הזה ולראות כמה את נוגעת וכמה את חלק מהחיי היום-יום של כולם. כמובן, מהצד שלנו, הילדים, מהצד שלי, אין מילים לתאר. את מדהימה, את אוזן קשבת, את עצה, את מגדלות, באמת באמת הכל. אנחנו בטוח שזה נכון גם לאחיותיי. אנחנו מנסים להתחקות אחריך וללמוד ולבוא לעצה, ונשמח לגדל את ילדינו בדמותך. יובל הקטנה שראית אותו בסרטון. באמת באמת שאני אוהב אותך, קשה לכמת את זה במילים. וזהו, ואנחנו מאוד מאוד מקווים שתהני היום. כמובן מזל טוב, זה הדברים הבנאליים, אבל יאללה, שיהיה לנו כיף היום וחווייתי. ואנחנו יודעים שאת אוהבת לעשות דברים במסגרת המשפחה המצומצמת, אז הלכנו קצת ואספנו לך כל מיני ברכות מהמעגלים השניים והשלישיים, אז שיהיה לנו בכיף. מזל טוב עם האהבה. תודה.